אז מה זה בעצם דמוקרטיה? בואו נצלול לעקרונות המרכזיים שמגדירים אותה. הציטוט המפורסם הזה תופס בדיוק את הרעיון. הכוח מגיע מהעם ולמען העם. בבסיסה, דמוקרטיה אומרת שהעם הוא מקור כל הסמכות. פשוט ככה. כדי להבין איך זה עובד, נפרק את הדמוקרטיה לשלושה עקרונות יסוד. אוקיי, נתחיל עם העיקרון הראשון והבסיסי ביותר. העם הוא הריבון. מה זה אומר? שהאזרחים בוחרים את הנציגים שלהם לתקופה מוגבלת. אז איך העם שולט בפועל? ובכן, יש שתי דרכים עיקריות לעשות את זה. או שכולם משתתפים ישירות, או שבוחרים נציגים שיחליטו בשבילנו. רוב הדמוקרטיות המודרניות פועלות בשיטה העקיפה, כלומר דרך בחירות. יפה. נעבור לעמוד התווך השני, זה שמבטיח שכולם משחקים לפי הכללים. הכוונה היא שכולם כפופים לחוק באופן שווה, גם הממשלה וגם האזרחים. כאן רואים את ההבדל החד בין דמוקרטיה למשטרים אחרים. הוא תהומי. כשאין שלטון חוק, החוקים יכולים להיות שרירותיים. למשל, לאסור תספורות מסוימות. אוקיי, אז אם העם נותן כוח לשלטון, מה עוצר אותו מלנצל אותו לנאה? פה בדיוק נכנס העיקרון השלישי והקריטי, הגבלת כוחו של השלטון. הדרך המרכזית לעשות זאת היא על ידי הפרדת רשויות, עם מערכת של איזונים ובלמים. ככה כל רשות, המחוקקת, המבצעת והשופטת, בודקת ומאזנת את האחרות. מה שחשוב לזכור זה ששלושת העקרונות האלה תלויים לחלוטין אחד בשני. וזה מביא אותנו לשאלה החשובה מכולן. מה קורה כשעמוד תווך אחד מתערער?